אוקיי, אז זה האינדוקציה. יש לנו ככה. 3 כפול 2 ב-N חלקי 2 עצרת ועוד 5 כפול 2 ב-N מינוס 1 חלקי 3 עצרת. נלך לסוף. עכשיו שתי איברים נתנו לנו אותם כדי שיהיה לנו נוח. 2 ועוד 1 2 בראשונה n ועוד 1 עצרת, 2 ועוד 3 2 ב-0 n ועוד 2 עצרת, וכל זה אמור להיות שווה 2 בחזקת n ועוד 1 ועוד מינוס 1 בחזקת 2 ועוד 1 חלקי n ועוד 2 עצרת. ארוך. והוכחה לכל n טבעי. אז בדיקה עשיתה, אני מאמין, אתה לא צריך אותי בשביל זה, נכון? אני מיד עובר לצריך להוכיח. 269 תרגיל 3b. כמובן שאנחנו בכיתה, אז אני אומר, צריך לעשות בדיקה, צריך לכתוב הנחה, אבל זה דברים שאתה יודע. אתה יודע גם איך עושים את זה, נכון? בוא נזכיר, אתה מציב באיבר האחרון, n שווה 1, והולך עד שאתה מקבל 2 ב-0. נכון? שים לב שכשאתה מציב n שווה 1, אתה מחבר מה? שני איברים, נכון? ואתה בודק שזה מסתדר עם הצד השני. יפה, אבל צריך להוכיח עבור n ועוד 1. אז בזה הרגע, בכל מקום שיש n, אני מציב n ועוד 1. קורה פה משהו קצת מציק, אבל אנחנו יודעים להסתדר איתו. פה יהיה לך 2 ועוד 2, 2 בחזקת 1, n ועוד 1 עצרת. פה יהיה לך... צריך להציב n ועוד 2. כן, n ועוד 2 עצרת. פה יהיה לך 2n ועוד... כאן יש לך 2n ועוד 3. כן. פה יש לך 2n ועוד 5. ויש לך פה n ועוד 3 עצרת. הכל לפי החוקיות, ו-2 ב-n ועוד 2, מינוס 1, 2n ועוד 3, ו-n ועוד 3 עצרת. יופי, עכשיו תסתכל שנייה קודם כל מבחינת כמות האיברים. כמות האיברים שהייתה לך פה בהתחלה, אתה יודע שאם אתה מתחיל מ-n ומסיים ב-0, זה n ועוד 1 איברים. כמות האיברים שיש לך פה, אם אתה מתחיל ב-n ועוד 1 ומסיים ב-0, זה n ועוד 2 איברים. עוד דבר שחשוב שתסתכל, שהחלקים האלה נשמרו לנו לא רע, אם תסתכל, הם נשמרים לנו לא רע, האחרון הייתי אומר שהוא בכלל קצת זר למערכת הזאת, אתה שם לב? אבל אם תסתכל טוב טוב, כל אלה שהם בדיוק עכשיו, כמה מ-n ועוד 1 עד 1, בדיוק n ועוד 1 איברים, הוכפלו בעצם פי 2 מזה. האם אתה רואה את זה? כלומר, אם אני אסמל את זה באות A, אז אם תסתכל טוב טוב כמה יש פה בדיוק, 2A. יש לי פה 2A, כלומר יש לי פה פעמיים את ההנחה שלך. האם אני צודק? אז יאללה, בוא נכתוב. נותר לנו בעצם להוכיח את הדבר הבא. פעמיים ההנחה, פעמיים 2 ב-n ועוד 1 ועוד מינוס 1 ב-2 ועוד 1 חלקי n ועוד 2 עצרת. לא לשכוח את החבר הזה שהיה זר, וכרגע אני מוסיף אותו שהוא 2 ועוד 5. סליחה, וכל זה חלקי n ועוד 3 עצרת. אם הכל בסדר, זה יהיה 2 בחזקת n ועוד 2 ועוד מינוס 1 בחזקת 2 ועוד 3, כל זה חלקי n ועוד 3 עצרת. זה מה שנותר לי להוכיח, וניגש לעבודה. קודם כל, אתה רואה שאת ה-2 כפול 2 ב-n ועוד 1 ו-2 ב-n ועוד 2, מה אני מרשה? לצמצם. טוב.
נשארתי עם הדבר הבא, 2 כפול מינוס 1 בחזקת 2 ועוד 1 חלקי n ועוד 2 יוצרת, ועוד 2 ועוד 5, שימו לב, אני כותב n ועוד 2 עצרת n ועוד 3, נכון? אני גונב את העצרת מהסוף, ועלן, ופה יש לי מינוס 1 בחזקת 2 ועוד 3, ואני גונב את העצרת מהסוף n ועוד 2 עצרת n ועוד 3. עכשיו אני מצמצם את n ועוד 2 עצרת. מה נשאר? בואו נעביר את זה לפה, ונקווה שזה יסתדר. יש פה ככה 2 כפול מינוס 1 בחזקת 2 כפול מינוס 1 בחזקת 1, האם אתה שווה ל-n ועוד 3, מינוס 1 בחזקת 2 כפול מינוס 1 בשלישית, מינוס 2 ועוד 5, מינוס 1 בחזקת 2 זה מיותר המינוס 1, אז יש לך פה סך הכל מינוס 2. האם אתה שווה ל... מינוס 1 בחזקת 2 זה לא מעניין, יש לך פה סך הכל מינוס 1, מינוס 2n, מינוס 5, וכל זה חלקי n ועוד 3. ששווה למינוס 2n, מינוס 6 חלקי n ועוד 3, ששווה למינוס 2, n ועוד 3, n ועוד 3, שאכן שווה ל... אז זה יצא, פשוט עבודה קצת, וכמובן לשים לב לזה שזה שני A. אתה תמיד רוצה בדיוק זה להתבסס על ההנחה, איך אתה מתבסס על ההנחה, או שזה מיידי, או שהנה סגנון כזה של להציב פי 2, בסדר? ולשים לב לכמות האיברים, לשים לב להנחה שלך. אימון טוב.